עידן איינאוס בגצקיס יוצא לדרך. המאמן החדש של מכבי תל אביב יערוך הערב בכורה על הקווים בבית החם של מכבי ראשון לציון. תקופת חסד, אתם יודעים, לא ממש קיימת אצל הצהובים שרוצים תוצאות ומהר. אלופת המדינה מארחת את מחזיקת הגביע. יש לנו כבר תרגיל חדש. תחילת המשחק, אני רואה שבגצקיס כן הספיק לעשות משהו. אייברסון מקבל, נחסם שם על ידי אלישי קדיר, את זה לא נראה בכל יום. נשים לב לאלישי קדיר, מגיע מהצד החלש, זז נכון, הוא קרא את המסירה. מקל, על מקרי, לא מדייק. אייברסון שם יד, זה נופל שוב אצל מקל, אייברסון מתקן. ומכבי תל אביב ביתרון. כשהוא על המגרש, הוא פקטור, הוא חייב לגעת בכדור. הנה, אמרנו לא להיות מאוססים, דווקא חנוכי הוא שלוקח את הזריקה הזאת וקולע. רד מקבל, רוטציה טובה של ראשון בהגנה, אבל ברגע הנכון, סילבן נצברג צולף. גאודלוק, שתי דקות אחרונות של רבע ראשון, מתחילות עכשיו, מקל עושה ספליט יפה שם, עובר את זלמנסון, אייברסון מתקן. סמין הכלל קולטון אייברסון. לריצ'ארד, שוב לוי, נותנים לו את הזריקה, אז הוא לוקח אותה. תגיד, דקטורט, תגיד, הנה, הנה כבר בגץ, כי זה יכנס לו לפנים. חצי דקה אחרונה של רבע ראשון, נהדר שיש לנו כאן בבית מכבי, בעידן החדש על הקווים של הצהובים. בינתיים, תומאס מקבל פה הנחת סלב על ספק צעדים. תומאס לוויינס, פנוי לגמרי, מוותר על השלשה. מקרי מקבל, אין זמן, מישהו צריך לשחרר, זה תומאס צ'קה! זה נכנס לו בראשון לציון, חוזרת להוביל, פניני. לנצברג מסדר רגליים, מדייק בשלשה, הוא מבקש גם בונוס בדמות עבירה. מכבי תל אביב לא באו מוכנים לזה, לפחות לא מבחינת פתרון. סילי, כמו לנצברג, מאותה בלטה, וזה נכנס. זה תרגיל של מכבי תל אביב דרך אגב, מה שראשון משחקת. מכבי תל אביב חוזרת ליתרון השיא שלה, 30-24, אוחיון. יופי של מסירה. סילי פנוי לגמרי, אף אחד לא יוצא עליו, זה אימון קליעות, וזה היתרון הגדול ביותר של מכבי תל אביב. בוא נראה אותו לוקח קצת את לנצברג לטיול. ריצ'ארד לוקח את הזריקה הזאת ותופר אותה. הוא קלעי, לנצברג צריך לשמור אותו קרוב. נמרוד לוי, לדעתי, הוחלף עוד מעט, כי אם הכדורים האלה לא נכנסים, והוא לקח כבר 5 שלשות, אז תהיה למאמן שלו בעיה, פניני יכול וצריך להניש, ואכן עושה זאת פסק זמן שמבקש עכשיו שיבק. וויינס. פטריק ריצ'ארד לוקח פה זריקה מטווח NBA, הוא מדייק אותה בלי מצמוץ. נמרוד לוי שוב על הפרקט וההפרש רק 5. וויינס לתוך הטבעת, למקרי כדור ענק, פסק זמן שבגצקיס מבקש כדי לעצור את המומנטום הכתום. גאודלוק מקבל את החילוף הכי טוב שהוא יכול, אבל הוא יורה מקילומטר וזה נכנס לו. איזה שחקן יש למכבי תל אביב בידיים. אין בעולם הרבה חבר'ה שמעיפים דברים כאלה. סופר מוכשר. גם סילי וגם סילבן לנצברג הענישו אותנו. צריך לשים עין על כולם, זו מכבי תל אביב. ובצד השני אצל מכבי, להמשיך, להמשיך, להמשיך. לנצברג בפעולה יפהפייה, זה סטפק, הצעד הזה לאחור כל כך קשה. במצטבר עם השלשה שגאודלוק נעל איתה את המחצית, זו ריצת 12-0 עכשיו לטובת מכבי תל אביב, פסק זמן דחוף שמזיק שם שיבק. גאודלוק לא יאמן, איזו ידית הבחור הזה. עכשיו זה מסוכן, כי יש שחקנים ששומרים, חלקם שומרים אזורית, חלקם שומרים אישית. ריצ'ארד למקרי, טאק קל. כמה פעמים אבל אנחנו רואים את ריצ'ארד הולך לטבעת, הם צריכים לחדור יותר לסל. מקל. בסיבוב יפה, גל מקל, פעולה נהדרת. יש לו אורך נהדר לעשות את הסגירות האלה, גם כשהוא מאחר עם הרגליים, ותראה מי נכנס כאן לזון עם 7 נקודות רצופות, וויינס. וויינס עכשיו, תומאס לא מאמין לאדוני שהדבר הזה נכנס. לא מאמין לך. אחת הזריקות הכי גרועות שלו, אבל הכדור הזה צולל פנימה. מול סילבן לנצברג, אין לו רגליים להתמודד איתו. ריצ'ארד, קרוב, צריך לשמור אותו קרוב. צעד לאחור. ריצ'ארד מדייק, רק 2. מכבי ראשון לציון עם 14 כדורים חוזרים בהתקפה לעומת 4 של מכבי תל אביב. ריצ'ארד, לוי, בן שימול, יש לו את זה,
המשחק שלנו חי לחלוטין, 74-70. איזה סל של לנדסברג. יוצא מן הכלל, פלוטר קשה. גאוטלוק. תשמע, זאת פשוט מכונת יריעה. מכונת השמדה. 80-70. כמעט מכל הטווחים. רק החטאה אחת מהקו. הנה אייברסון מקבל אליופ יפה מויקטורל. ריצ'ארד לתומאס. לוקח את אייברסון לטבעת, עושה סל גדול. וואו. מלא, אייברסון שמר יפה עם תה אחרי החזיקה קשה, ואז ויקטורל בא איזה מטר, מטר וחצי מעל הטבעת, לא נגע בכדור הזה. זרד הוא זה שמקבל. הנה, הטראפ מגיע. הטראפ מגיע, המסירה יפה. קלה, וזה ממש... משחק אימון מבחינת מכבי תל אביב, וזהו זה. מכבי תל אביב פותחת ברגל ימין את עידן בגצקיס עם ניצחון 93-84 על ראשון לציון במשחק החוץ הזה, ונהננו כאן מערב תחרותי ומרתק.